להסתכל. שאני רק ארגיש. מסלול מקסים. תודה. ספר לנו איך אתה בוחר את המסלולים כל פעם. האמת זו ליאורה. איפה זה? איזה כיף שליאורה יצא לפנסיה. אגב, מי מעצב? לדורון, יש לי הכבוד להחליף את סנדרה. כי חשבתי שזה שם. הם באו לחזיין. אז כן, הם באו. Yeah.
אפי הפרה רדפה אחריה? תרמו והיא ברחה. היא אימא לה. יכול להיות. כאן, כאן. כן, כן. הייתה בו שלולית רק כאן. למרות שנדמה לי שיש לי סרט אפילו, שיחיל כבר על התעלייה הזאת פעם. כן, כן, זה קטן על יחיל. כל דבר קטן על יחיל. כן, אני לא יודע איך מה שהיה בינינו. האמת שאתה נתת לי תיאור מדויק. הוא אמר לי, אנחנו עברנו, אני כבר הייתי בטוח אתם בכביש, מבין? אז אני אגיד לך מה שעשיתי. באוף רוד יש את זה גם כן. שלחתי לו קישור, ואז ראיתי אותו. אבל זה לא עובד טוב. ואז לקח לי זמן, כי זה פעם ראשונה גם שאני עושה את זה להבין. אבל שאתה תיארת לי, הדבר היחיד שלא הבנתי זה המסלול הירוק שאתה מתאר. אין לי מסלול ירוק. היה שם מסלול ירוק. כן, תכף נסתכל במפה, כי אני לא רואה מסלול ירוק.